שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה לשעון חכם של חברת מיברו. חברת מיברו היא חברת בת של שיומי, וזה שעון חכם שעולה זול ויש לו על הנייר נתונים טובים, אבל האם הוא יהיה בטוב באמת? בואו נגלה ביחד. פתיח ומתחילים. אז את השעון של מיברו, דגם ארט סמארט, הזמנתי מעל אקספרס, הוא עלה לי 100 שקלים והגיע תוך שבועיים, אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותו ואחרי זה גם נעבור על הנתונים שלו. ענן ורוד היום בתפקיד. אוקיי, אז הנה השעון שלנו. יש לנו מתן שהוא, בואו נראה איזה מתן זה. אוקיי, מתן מגנטי, ובואו נראה אם יש לנו עוד משהו מעניין בקופסה, לא, אין כלום, יש לנו רק הוראות שהן באנגלית, בואו נוודא שבאמת הכל באנגלית, כן, הכל באנגלית, יפה. בואו נחזור לשעון שלנו, נראה אותו, כי זה בעצם הדבר החשוב ביותר. הנה הוא, כמו שאתם רואים, יש לו מדבקה, שככה הוא מראה לנו איך השעון אמור לראות שהוא דלוק. אוקיי, את האמת. אוקיי, את האמת, הוא נראה ממש טוב, אהבתי את המסגרת. וגם הוא ממש קל, מרגיש קל, למרות שזה נראה כאילו זה ממתכת. יפה, אוקיי, בינתיים הוא נראה ממש טוב, התרשמות הראשונית פחות. אז אחרי שקצת ראינו אותו, בואו נעבור על המפרט שלו. נתחיל מזה שחוץ מהצבע השחור הזה, יש אותו גם בצבע כסף, במסגרת אני מתכוון. יש לנו בלוטוס 5.0, יש לנו מסך בגודל של 1.28 אינץ', מסך LCD בטכנולוגיה של TFT, השעון עשוי ממתכת, כמו שראיתם, המסגרת. חייב להראות לכם את זה כי זה נראה ממש יפה, כי זה בולט כזה ונראה יוקרתי. אבל למרות שהוא עשוי ממתכת, כמו שאמרתי לכם בהרגשה הראשונית שלי, הוא מאוד קל, הוא שוקל רק 40 גרם יחד עם הרצועה. יש לנו בשעון 12 מצבי ספורט, יש לנו מעקב רציף של 24 שעות אחרי הדופק שלנו, יש לנו כמובן גם מעקב אחרי השינה שלנו, וכמובן גם כל שאר הדברים שאנחנו מכירים, כמו מעקב אחרי שריפת קלוריות, מרחק הליכה, צעדים, מזג אוויר. יש לנו גם בשעון סוללה של 200 מילי אמפר שאמורה להספיק לנו כ-10 ימים של שימוש. יש לנו הגנה של IP68, הגנה מפני זיעה ומים, אבל זה לא מיועד לשחייה. אפשר גם להחליף את הרצועה, כמו שאתם רואים, יש לנו את הקליפסים האלה לשחרור מהיר. כל רצועה בגודל של 22 מילימטר תתאים, ואמור להיות לנו גם הרבה פני שעון לבחירה. השקעה שעל הנייר, השעון הזה נראה מאוד מאוד מבטיח. בואו נזיז את המדבקה וננסה להדליק אותו, נראה אם הוא נדלק. כמו שאתם רואים, זה מדבקה, וזה בעצם מדבן את הווטשפייס של השעון, הווטשפייס המרכזי שלו. הנה הוא נדלק, מיברו. אוקיי, אז יש לנו את ה-QR code שאנחנו צריכים לסרוד עם האפליקציה. האפליקציה היא של שיומי כמובן, כי זה שעון של שיומי, חברת בת של שיומי. אוקיי, אז אני עכשיו אפעיל אותו, אבדוק אותו טוב למשך כמה שבועות, יעשה לו את כל המבחנים ויראה האם הוא טוב באמת, וכמובן נחזור לכם עם כל הפרטים וכל התשובות. אז בואו נעבור לסקירה. אז אחרי שימוש של שבועיים בשעון של מיברו, דגם אר סמארט, זה מה שאני חושב עליו. נתחיל מהמראה והעיצוב והנוחות שלו. אני אישית אהבתי את המראה שלו, הוא די יפה לפי דעתי. המסגרת של השעון ממש יפה, היא די בולטת ודי מפרידה את המסגרת מהרצועה. הרצועה עצמה מרגישה די זולה, אבל אפשר בקלות להחליף אותה. כל רצועה בגודל של 22 מילימטר תתאים פה. השעון גם ממש קל ובגלל זה הוא מאוד נוח על יד ואפשר לענות אותו לאור זמן. יש לנו גם מסך בגודל של 1.28 אינץ', מסך LCD בטכנולוגיה של TFT. אמנם זה לא מסך אמולד אבל הוא לא רע בכלל, וגם בשמש רואים בו יחסית טוב. יש לנו שתי דרכים להאיר את המסך, הדרך הראשונה היא להרים את השעון לכיוון שלנו, והדרך השנייה היא לחיצה על הכפתור. לכבות את המסך גם יש שתי דרכים, הדרך הראשונה זה פשוט לתת לו לכבות לבד, יש לכם אפשרות להגדיר לכמה זמן זה ייקח, אני עשיתי שזה ייקח משהו כמו 5 שניות כמו שאתם רואים, והאפשרות השנייה לכבות את המסך זה לחיצה על הכפתור. הכפתור עצמו כמו שאתם רואים זה לכבות ולהדליק, ואם אתם נמצאים במסך כלשהו אז זה מחזיר אתכם למסך הבית. בואו נעבור לפעולות והתפריטים שלו. שאתם גוללים ללמטה יש לכם אפשרות לשנות הבהירות, יש לכם אפשרות לכבות את השעון, יש לכם אפשרות בעצם לסרוק את הברקוד של האפליקציה, יש לכם אפשרות להעביר למצב שקט, ויש לכם אפשרות למצב לילה שבעצם לא תקבלו התראות, ויש לנו פה גם את הסוללה שלנו. אתם גוללים לימין, הדבר הראשון יש לנו את הספורט שלנו, שבעצם כל הנתונים שלנו, יש לנו גם שבועי וכל מיני דברים כאלה. יש לנו גם את המזג אוויר, שמשום מה המזג אוויר לא עובד, אין לי מושג למה, לפעמים הוא עובד לפעמים לא, בדרך כלל הוא לא עובד. יש לנו גם את הדופק, בואו נראה כמה יש לנו עכשיו, נעשה את המדידה. אוקיי, שזה מסיים, זה עושה רטט, יש לי 97, עוד פעם אני קצת מתרגש ממכם. יש לנו את הניטור שינה, כמו שאתם רואים, ישנתי 3 שעות ו-12 דקות. הניטור שינה לא ממש מדויק, גם המצבי ספורט לא ממש מדויקים,
והדופק הוא די מדויק לפי מה שבדקתי. פה זה המצב הספורט שלנו, יש לנו ריצה בחוץ, יש לנו הליכון, הליכה, כדורגל, בדמינגטון, טניס, אופניים, אליפטיקל, כדורסל ויוגה, יפה. אז יש פה הרבה מצבי ספורט. וזה הכל. שאתם מחליקים לצד ימין, יש לנו פה את התפריט הראשי. עכשיו השליטה בתפריט הראשי זה כמו רטט כזה, אתם פשוט ככה, עושים ככה וזה עובר בין אחד לשני, שזה נחמד, דווקא הטאץ' קונטרול פה לא רע, עובד דווקא די בסדר. יש לנו מזג אוויר, יש לנו סטופר, יש לנו לא להפריע, יש לנו הודעות, כבר נגיע להודעות, יש לנו דאטה, ספורט, קמרה, יש לנו גם שליטה על יד המצלמה, אפשר לצלם דרך השעון בעצם, שכמו שלט רחוק, מזג אוויר, ועכשיו שאתם מחליקים ללמטה, זה ההתראות שלנו, ולצערי כמו שאתם רואים, אין לנו עברית, זה בעצם עברית הפוכה, גם בפייסבוק, גם בוואטסאפ, וגם זה שומר רק את השלוש ההודעות האחרונות, שלוש ההתראות האחרונות, שזה מוזר שזה ככה קצת, וגם שמתקשרים אליכם, גם העברית הפוכה, זה בעצם נראה ככה שמתקשרים אליכם. לצערי, השעון לא ממש מדויק במדדים שלו, וגם כמו שראיתם, הוא די מוגבל. השעון גם עמיד בתקן IP68, שזה עמיד למים, אבל לא שחייה או צלילה. הסוללה של השעון, למרות שרשום שהיא מספיקה לעד 10 ימים, לי הספיקה ל5 ימים. טעינה של השעון לוקחת 2.5 שעות. ובואו נעבור לאפליקציה של השעון. זאת האפליקציה, היא נקראת MiBroFit, שגם היא די מוגבלת, זה המסך הראשי שלה, זה השעון עצמו, פה יש לכם אפשרות לפעילות ספורטיבית כלשהי, וככה זה עם עובד ה-GPS, אין לשעון GPS עצמאי, זה בעצם עובד על ה-GPS של הטלפון, פה יש לנו את המדדים שלנו, סקירה של כל המדדים, וכשאתם נכנסים לשעון, כמו שאתם רואים, משום מה לא רשום, ואתם צריכים להיכנס לכל דבר כדי לראות מה זה. זה ה-Watch Faces שלנו, שתראו כמה קצת יש לנו. יש לנו סך הכל 11 Watch Faces, זה מה שיש. אז גם פה הוא די מוגבל ולא משהו. יש לנו פה אפשרות ל-Watch Faces, שבעצם אתם עושים אותו לפי תמונה שאתם רוצים, שזה נחמד וככה זה גם נראה. האופציה השנייה זה בעצם, אם אתם יושבים, אז זה יתריע לכם שאתם יושבים אתם יותר מדי. יש לכם גם פה אפשרות למצוא את השעון, שאתם לוחצים על זה, אז השעון בעצם עושה רטט. יש לכם אפשרות גם לעשות שאתם מרימים את השעון, שזה כמובן ידליק את המסך, שזה כמובן שחייב לעשות את זה. אין לנו Always On Display, יש לנו גם שעון מעורר, יש לנו, הנה זה השלט של המצלמה, שאתם בעצם לוחצים על השעון וזה מצלם, כמו סוג של שלט רחוק. זה בעצם ימדוד לכם את הדופק לאורך כל היום, אז ככה שזה נחמד שיש את זה. יש לנו אפשרות של המזג אוויר, אבל כמו שאמרתי לכם, משום מה זה לא עובד, פעם ב' זה עובד. ויש לנו פה אפשרות לאפליקציה, לראות אם יש לנו עדכון גרסה, אבל אין. האפליקציה די מוגבלת כמו שראיתם, כמו השעון עצמו, אז ככה שזה מאוד מאוד מאכזב. אז לסיכום, השעון חכם של חברת MiBro, דגם Air Smart, הוא שעון חכם לא הכי חכם, הוא די מוגבל בפעולות שלו, כמו שראיתם הוא גם לא ממש מדויק ואין לו עברית, אז קרה שהשעון הזה לא הכי מומלץ, הוא די נפילה, ואת האמת הוא אחד השעונים החכמים הכי מאכזבים שיצאו לי לבדוק, אז אני מאוד מאוד לא ממליץ עליו. בכל מקרה אתם יודעים, אין מה לעשות, לפעמים יש נפילות, לא תמיד כל הזמנה היא מאוד מוצלחת, ובשביל זה אני פה, כדי לראות מה טוב ומה לא טוב. וזהו, מקווה שנהנתם מהסקירה, אם נהנתם כמובן תשכחו לתת לנו בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, כי בקרוב יעלו עוד הרבה הרבה סקירות, משהו כמו 2 סקירות בשבוע, אז אני אראה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב, ביי!